ובתשכ"א, תשכ"ב, לימדתי בבית ספר תיכון חדש. אתם זוכרים תיכון כזה? אתר הלמדה שם. כן, אני לימדתי שם, לימדתי שם... התעמלות. לא, אני לימדתי שם תורה שבעל פה. תושבה, לימדתי שם תושבה, ובבוסמת לימדתי תנ"ך. מתי לימדת בבוסמת? בבוסמת לימדתי בתשל"א ותשל"א. אז אתה יודע מה משותף אם לימדת, חיים, אם לימדת, מה משותף בין מחזור סידור ותנ"ך? מחזור סידור ותנ"ך? אם לאשתך יש מחזור ולאשתך יש סידור ותנ"ך. מחזור סידור ותנ"ך, נו, שזה יגיד. אני סיימתי בוסמת ב-70, 69-70. 69-70. אני ב-70 לימדתי בבוסמת. ואיפה 70? 70 אני כבר חזרתי מאיטליה. ב-70, זאת אומרת, בתשל"ד. בתשל"ד לימדתי בבוסמת, אבל התחלתי בראשון לספטמבר. אני כבר חזרתי מאיטליה בתשל"ד. זה דבר שאני... עובדות החיים. בבוסמת לא היה תושבה. תושבה לימדתי בתיכון חדש. יחד עם מורה, אז אני לקחתי מורה שקראו לו ישראלי, שהוא לא רצה ללמד כיתות ט' וי', ואני לימדתי במקומו בכיתות ט' וי' בתושבה. באיזה שנה זה? בתשל"א ותשל"א. שנה, תגיד איזה שנה. תשל"א, תשל"א. בבתי ספר אין... בסדר, אני עכשיו, חבר, אני עכשיו יושב ראש ההנהלה של בית ספר אליאנס בחיפה. אני יושב ראש הדירקטוריון של העמותה שמנהלת את קיה. ועכשיו אני, אנחנו עכשיו בשנת הלימודים תשע"ו. תשעו. בתיכון חדש מתי למדת? בתשל"א. תענה, אללה. 70-71. 70-71. איזה כיתות? ט' וי'. אתה ב-70 למדה עוד בתיכון חדש. אבל בטח י"א או י"ב. מה זה? י"ב. י"ב, נו. זה בלחמן. אתה, מי היה המחנך שלך בי"ב? פרי? פרי? מי? אסתר? מחיסטה? חיסטה לא הייתה, חיסטה הייתה מחנכת, הייתה מורה לכימיה. אני בתשל"א, תשל"א, שלימדתי בתיכון חדש, תיכון חדש היה בית ספר של קואופרטיב. המורים היו...